אוקיי, ברוכים הבאים, מאזינים יקרים, לפרק שלישי של פודקאסט לכל צליל שיש שם. אני, בדיוק לפני הפודקאסט, נורא התלהבתי לחפש אותנו בגוגל ולגלות שעברנו את השיר המקורי בוויקיפדיה שלשמו מומצא. נכון? אבל חיפוש לכל איש יש שם. לכל איש יש... לא, אם אתה מחפש בגוגל לכל צליל יש שם, כן. אז קודם אנחנו, ואז השיר לכל איש יש מה שם. אתה אומר? כן, נורא מרגש. הרמת לתביעה נגדנו, סתם. לא, מה, זה גוגל. מותר לנו, כן. קיצור, סתם זה... שימח אותי מאוד, ואנחנו ממשיכים באמת להשתדרג, כמו שאתם רואים, אנחנו פה בזווית אחרת גם של המצלמה, גם המצלמה בתקווה קצת יותר איכותית, גם הבאנו עכשיו פסנתר שאפשר לנגן עליו בלי שאני מסתובב ושובר לעצמי את הגב, וגם אנחנו יכולים עכשיו להשמיע את הקטעים מוזיקליים בלי זה אי אפשר, מוש. אנחנו מדברים, ובאמת שמענו כבר את הפידבק מהצורה של, חבר'ה, תשירו מיד כשאתם מסבירים. אל תשירו לסוף, תשירו עם א'. תשירו מיד, אל תשאירו לסוף. כן. ואז, זהו, שלא רק אנחנו יכולים לשיר, קודם כל, ספוילר קטן, אנחנו כנראה כן נשיר בסוף, אבל כי אנחנו רוצים, ולא בשביל להדגים, אבל להדגים כן נוכל תוך כדי, כי יש לנו עכשיו סטאפ לזה. מרגש. מגניב. תשמע, מגניב. רמה. זהו. אז זה בנוגע לנושאים הטכניים. על מה נדבר היום, גרמן? אז אנחנו, בגלל ש-off the record, אחרי שהקלטנו את הפרק שני, המשכנו לדבר על כל הנושא של המוזיקה, אבל הפעם בהקשר של תרבויות. זאת אומרת, בלי שרצינו, נגענו לנקודה הזאת של מה הסביבה שעוקפת את המוזיקה כזאת או אחרת, וכן לגענו לעניין העדות, במובן כזה או אחר, ומה מניע, ומה הרקע, גם סוציאלי, גם מדיני. במובן מסוים. אולי אפילו דתי. ודתי, לגמרי דתי. לגמרי דתי. והבנו שכרגע לא נוכל להפריד את התרבות והמוזיקה. זאת אומרת, אנחנו פה בעצם רואים את הקשר הזה, את המיתם קורילציה בין שני הדברים הללו, ועל זה רצינו להרחיב בפרק. תרבות ומוזיקה, אנחנו נדבר היום. תרבות ומוזיקה. הקדמה. אגב, כי הנושא אינסופי, ככה זה נשמע. כן. תרבות יצרה מוזיקה, מוזיקה הביאה תרבות, שניהם ביחד, ביצה ותרנגולת. ביצה ותרנגולת, לגמרי מעניין. אז אנחנו לא נלך כל כך רחוק, כי אנחנו לא היסטוריונים, דבר ראשון. נכון. ובלי שיש לנו את הרקע המלא בהיסטוריה של מה היה קורה בתקופה כזאת או אחרת, שהמוזיקה מסוימת הייתה נשמעת בכל מיני ערוצים אפשריים, בין בכנסיות, בין בבתי כנסת, בין בעולמות קונצרט, רדיו, או ספוטיפיי, כל עידן והאמצעי שלו, אבל אנחנו כן ננסה אפילו ללכת לא כל כך רחוק, משהו כמו שנות ה-30 של 100 הקודם. כמעט 100 שנה אחורה, אתה אומר, ונדבר מה היה ב100 שנה האלה. איך אנחנו גם רואים את העניינים, אתה יודע, יבוא מישהו אחר ויגיד, חבר'ה, וואלה, אני רואה את זה אחרת, והפרשנות שלי אחרת, וזה בסדר גמור. שוב, אנחנו מדברים על נושאים שהם סובייקטיביים, וזה לדעתי הקסם, כי נושאים שהם אובייקטיביים, למאזין נשאר רק להנהן עליהם ולהגיד, וואו, אני לא היסטוריון, אין לי מושג, אתה אומר, אתה בדקת. אנחנו מדברים על נושאים שחבר'ה, זה הפרשנות שלנו, אבל בוא נדבר על זה, כי זה נושא שלפעמים כולם חושבים עליו, אבל לא מדברים עליו. מה גרם לתרבות להישמע להביא את המוזיקה ככה? מה גרם למוזיקה לחדור לתרבות בצורה כזאת או אחרת? אז כן. לגמרי. אנחנו נתחיל דווקא אולי מלהשמיע משהו מעניין מהתקופה הזאת של שנות 30, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, באותה תקופה עוד לא היה זמרים ואומנים, כן? כמו שמקובל להגיד היום. לא היה אומנים. כן. אנחנו תכף נסביר מה היה. הסטאפ היה די סטנדרטי במוזיקה, היה כבר רדיו, אבל המוזיקה שמשמיעים ברדיו, לרוב, הייתה מוזיקה קלאסית, אם אנחנו מדברים על אירופה, היה שם קצת מוזיקה צוענית. מוזיקה קלאסית למי שלא מכיר רגע, בואו ניתן רגע סוגריים, מה זה מוזיקה קלאסית? מוזיקה קלאסית זה... באך, בטהובן? גם לא כולם מכירים מה זה מוזיקה. גם לא כולם מכירים. אבל מוזיקה, איפה היו יכולים לשמוע מוזיקה קלאסית ביום-יום?
כשאתה מתקשר לשירות לקוחות, נכון. ואז אתה שומע משהו כמו, בוא נמצא את זה, משהו כזה. שלום, אנא המתנו. נכון, לגמרי. אנא להמתין על הקו. נציגנו עסוקים כרגע. תשמע, פרגנת קצת לשירות לקוחות, כי שירות לקוחות לא שם זה לא זה, פעם היה כזה. שירות מלקוחות. אולי זה בנק יוקרתי. שירות לקוחות היום תוכן לך את האוזן עם כל מיני צלילים חוזרים על עצמם באופן רפטטיבי ומעצבן מאוד. כן, אבל פעם היה כזה, פעם היה מוזיקה קלאסית. נכון, פעם היה, אגב גם עד היום יהיה, אם ירצו לפרסם לך נגיד כרטיס לתיאטרון ירושלים, זה כן יהיה. נכון. אבל זה דוגמה של מוזיקה קלאסית, אבל ספציפית אני רוצה להדגים דווקא משהו, דוגמה אחרת. אתה מכיר את זה משהו? לא, רק ראיתי את הפרצוף. כן, אתם לא רואים. את זה, עוד לא התקדמנו ככה, בשביל לראות את הפרצוף. יפה, נכון, עוצמתי אבל. אתה מרגיש את העוצמה? כן. אוקיי, אז מי שלא מכיר, היצירה הזאת נכתבה על ידי בחור צ'יק נחמד בשם וגנר. זהו, שלא כזה נחמד, מסתבר. כי הבחור צ'יק היה אוהד גדול של היטלר, ונאציזם ופשיזם. איפשהו, אמרתי לך הם היו חברים תכלס. היטלר אהד אותו איפשהו, כאילו וואו, וגנר חשב על תורת הגזע. ולמה אנחנו מזכירים אותו כמעט? כן. איך נכנסנו לנושא כל כך שחור? אז אנחנו מזכירים אותו, למה? כי אנחנו רוצים להבין מוש, האם לפחות פעם, היה אפשר להפריד את התרבות, או בן אדם, יותר נכון במקרה הזה, שלחין את המוזיקה, על כמה הוא בן אדם, בגרשיים לא טוב, אולי, כן? בלי ערכים מוסריים גדולים. בלי ערכים מוסריים, כי הוא בעד השמדת בני אנוש. אגב, עזוב את זה, הוא בגד, והוא גרם למשפחות להתפרק. כן, היה לו רומן עם מישהי, לא רומן עם מישהי. ערכים לא היה לו בלי קשר לנאציזם. כן. אבל מסתבר שהמוזיקה שהוא כתב, היא מוזיקה עוצמתית, מוזיקה מאוד מאוד יפה. מה שאני בא להגיד, מוש, שאני חושב שבתרבות של פעם לפחות, יכלת להפריד בקלות, אלא אם כן אולי באמת מדובר במישהו שחווה את זה כל כך אישי, שהוא לא רוצה שום זכר וקשר למשהו שהוא מזכיר לו את נאצים, כמו שהייתה את הבמאית המפורסמת, שגם הייתה מסרטה כל מיני סרטים, במאית גרמנית שגם הייתה תומכת רג'ים של נאציסטים, לא זוכר איך קוראים לה, אבל סיפור דומה, כן, שיש לה סרטים מאוד יפים, אבל היא בעצמה כאילו בן אדם מי יודע מה. ועכשיו, מה שאני בא להגיד, שבאמת פעם היה יותר קל אולי במובן מסוים להפריד בין מי שמלחין את המוזיקה, ומי שיוצר בין היוצר לתוצר. ואולי זה מהסיבה, ככה לי נדמה, זה לגמרי סובייקטיב, אבל הסיבה של זה יכולה להיות, שהמוזיקה הייתה מוערכת יותר כמוזיקה בפני עצמה. זאת אומרת, היה ערך יותר למוזיקה. ככל שהשנים התקדמו, הנושא הזה של מי שיוצר את המוזיקה, או מי עומד מאחורי, הוא נהיה עוד יותר ויותר רלוונטי. אני חושב שעצם השאלה של האם זה לגיטימי לשמוע מוזיקה של וגנר, היא קמה רק מזמן. אני לא חושב שפעם היו שואלים בכלל את השאלה הזאת, או היו בכל מקרה מתעמקים כל כך בתשובה, ואני חושב שהיום באמת התרבות אינה יותר לכיוון של יוצר והתוצר קשורים אחד לשני. אתה אומר, יש הרבה יחס למי שמייצר את המוזיקה. כן. לטוב ולרע. משחילים היום בישראל בידור או בכל מיני מקומות, ישר מיקרופון לפה של כל אומן. מה דעתך על סוגיית כן, זה נושא נפרד, אבל אני כרגע מדבר על האומן והתוצר של האומנות שלו, ואני רוצה דווקא בהיבט המוזיקלי לשים דגש, אני מהצד שלי, כן, רוצה בהיבט המוזיקלי לשים את הדגש הזה, איפה? לכאורה, יכולת להגיד שזה הושפע לרעה. איכות של מוזיקה, זאת אומרת, היום מוזיקה בפני מוזיקה כבר פחות מעניינת. אם אני פעם יכולתי להיות זמר על זוהר ארגוב עם יכולות קוליות מדהימות, אז מי אני ומה עובר עליי ואיזה קשיים אני מתמודד איתם בחיים, אולי אפילו פחות מעניין. אבל תראה מה אתה יוצר לנו, תראה, אנחנו בוכים כששומעים אותך. היום אני יכול להיות בכלל מישהו שהוא עושה לצורך העניין מוזיקת ראפ,
שזה, יש כאלה שיגידו לך, כמו שאתה הבאת לי דוגמה של מוטי כספי, אבל למה דו צריך להיות דו? אז אגיד לך, איך אתה קורא למוזיקה, משהו שאתה בכלל מדבר, אתה לא שר אפילו, איפה מוזיקה פה? שמת פה איזה ביט רקע, אתה חושב שזה מוזיקה? מה זה? אבל לא, מסתבר שאומנים כאלה מצליחים ועוד בגדול, וזה התחיל מטופק האגדי בארצות הברית, וממשיך עד היום עם הכוכבים שלנו, כמו רביד פלוטניק, שהוא גם סוג של ראפר. בסוף הוא, כן. מסתבר שהדמות הזאת שעומדת מאחורי המוזיקה היא כבר חשובה, זה דבר ראשון, ולפעמים יותר חשובה מהאיכות והתוצר שהיא מייצרת. מה אתה אומר על זה, מוש? אתה אומר, המוזיקה... הנה, הפלתי פצצה. הפלת באמת פצצה. אתה אומר, תן לי רגע להבין אותך, אתה אומר, המוזיקה עברה תהליך שלם, ממצב של אנשים את כל הפוקוס שמו על המוזיקה, ופתאום האור של הבמה, של זרקורים, הולך על האומן שמאחורי המוזיקה. וזה מטורף מה שאתה אומר, אתה נותן פה פרשנות, לדעתך זה כי המוזיקה פעם הייתה יותר מוערכת כמוזיקה. עניין את האנשים מה המוצר שאתה מוכר. היום מעניין את האנשים מאוד... פחות מי המוכר. מי המוכר, העטיפה, אתה תרשה לי לקחת את זה לכיוון אחר שאני חושב? בטח. אני חושב את זה, אגב, שזה לא רק במוזיקה, מוזיקה זה מאוד בולט, כי אני חושב שמוזיקה זה אחד הדברים שמדברים נפש של בן אדם. כדורגל עם כל האהבה, ויש לי המון אהבה לכדורגל, זה לא מדבר נפש, לכאורה. כן, יש אולי משוגעים שיחלקו עליי, משוגעי כדורגל. יש אנשים, נגיד, בתרבות האנגלית, זה כל החיים שלהם. אני שמעתי סיפור על מישהו... כן, אבל זה לא מדבר את הנפש שלו. כן? אני מבין מה אתה אומר, הכדור לא מדבר... מישהו קברו בארון, הוא ביקש שהוא עשוי כאילו עם כל הסמלים של המועדון שהוא אהד אהבה לכדורגל, לרגע אני לא מזלזל. אבל זה לא נפש, אתה אומר? זה נפש, אבל הכדור לא מדבר נפש, המוזיקה מדברת שפה. לכן לפעמים לאנשים חשוב, רגע, אני ממש לוקח מהלב שלו, זאת אומרת, זה לא הרגליים של מרדונה, ואז מסתבר שמרדונה קצת תמך בפלסטין יותר, אז טוב, מה אכפת לי? הרגליים שלו היו טובות, ופעם הוא הביא גולים יפים, ונהניתי לראות אותו על המסך, ובאמת לא מעניין אותי מה הדעה שלו, שישמור אותה בבטן וילך לי לפח. מה ששוב, דיברנו על רוג'ר ווטרס, סולן להקת הפינק פלויד, שהיום יש איתו את כל הסיפורים, שהוא ממש ממש מוביל מחאות נגד ישראל, ושאף אומן לא יופיע בישראל, והוא ממש עושה חרם על אומנים מתחילים שיופיעו בישראל, ואנשים פתאום אומרים, רגע, השירים שלך ליוו אותי עד עמקי נשמתי, חלק מהנשמה שלי יש בו שירים של פינק פלויד. אוי, אני לא מאמין שזה אתה ניגנת והבאת לי את השירים האלה. מה אני צריך לעשות? לחתוך חלק מהבשר שלי או לא? עכשיו, אני אקח את זה שלדעתי זה היום בכל התחומים סתם, שתף אותך, ואני חושב שזה גם מקיא של מוזיקה, וזה נקשר במוזיקה ותרבות, שהתרבות השתנתה. פעם, לדעתי, צרכו בכל היבט, בכל מישור, צרכו סחורה, לא אכפת לי העטיפה, פעם היו קונים גרעינים, אפילו אם זה מטורקיה. בקרטון. כן, על זה אני לא מדבר. אתה יודע, הוא נותן לך דף, לא קרטון, סליחה, דף של עיתון. הוא נותן דף של עיתון, אגב, עד היום בהודו הוא מביא לך סמבוסה, כי הם קוראים לזה סמוסה עם דף של עיתון, וזה לא מעניין אף אחד, איך עטפת לי את זה, או איך לא עטפת, מה הלוגו שלך. היום, דבר ראשון שמוכר אוכל עושה, הוא משקיע בלוגו. ולדעתי הסחורה היום, באופן כללי, ברחוב, לא מדבר על מסעדות שאתה ממש צריך לשלם, לקרוע את הכיס שלך. ברחוב, פעם אנשים אכלו ברחוב. אז הם מוכרים לך היום הרבה פחות סחורה, הרבה יותר תפאורה, לוגו וחולצות. אז אני חושב שהתרבות הזאת תשפיע על מוזיקה. אבל אתה יודע מה יכול להיות הסיבה של זה? אנחנו היום גרים בעולם של שפע. כמו שלא סתם אומרים שאנשי אפילו, כאילו סתם בינונים מהדרג ביניים, יכול להיות שהוא גר בתנאים וחי בתנאים, כמו מלך במאה ה-15, אתה מבין שיש לו שירותים, יש לו זה, ואתה מבין כל מיני דברים כאלה, ואוכל בשפע. ואני חושב שהתרבות, כמו כל דבר חדש, שמביא איתו הרבה שפע, כאילו שזה טוב לכאורה, אבל הוא מביא גם לפעמים איתו את הדברים השליליים, כמו היום אני לא אלך לסנות סתם בננות, סתם בננות יש לי בשפע, ופתאום מעניין אותי סיפור מאחורי בננות, איפה זה גודל, האם זה אורגני בכלל? ואני תומך בזה. בהודו הוא רעב, הוא עדיין רעב. במובן מסוים לא אכפת לו למה, כי הוא רוצה לאכול, הוא רוצה קודם כל למלא את הצורך הבסיסי שלו, של רעב. ופעם יכול להיות שמוזיקה, בגלל שעוד לפני עידן הספוטיפיי, או אפילו עידן הרדיו, כביכול, יכולת להיות כל כך צמא,
למשהו שהוא, אתה יודע, פשוט ייקח אותך לפחות לכמה רגעים, לעולם אחר, מוזיקה יכולה לקחת אותך למימדים, וכבר לא אכפת לכם איזה וגנר, לא וגנר, פשוט רצית ממש כמו, קודם כל למלא את הצמא הזה? את הצמא הזה. אגב, אני מוסיף עליך שעד לא מזמן, כאילו, מה זה לא מזמן? במושגים היסטוריים זה לא מזמן. רצית לשמוע שיר, לא יכולת להחזיר אחורה, התחננת שיהיה את השיר שרצית ברדיו, ואם אנחנו הולכים 50 שנה אחורה, 60 שנה אחורה, התחננת על איזה קסטה אחת וחרשת, איזה אפילו 40-30, חרשת עליה כל צליל וצליל. הייתי מקליט בבית עוד כשהייתי גר ברוסיה, הייתי מהרדיו. אני לא, ואתה מתעצבן, ואתה יודע מה השדרנים היו עושים בגלל זכויות יוצרים שלא תקליט, מדברים באמצע כל פעם. נכון. אז זה היה הרבה יותר צמא, אתה אומר, היום יש לך הכל נגיש, אז הרבה דגש על תפאורה, אתה אומר, יש לאנשים זמן להתעסק בה מאחורה. במאחורה שכן, שאני חושב שזה פשוט, כאילו, זה מה שהביא אותו, השפע הזה המוזיקלי, והיום מאוד קשה לכאורה להפריד את האומן מהמוזיקה הייחודית שהוא עושה. אז הנה השפעה תרבותית ראשונה, אספקט ראשון שיש לנו על תרבות שהשפיעה על מוזיקה. התרבות היא שהשתנתה, וככה היא השפיעה על המוזיקה, נכון? במקרה הזה זה לא המוזיקה... כן, התרבות של שפע השפיעה על כך על מוזיקה. שמוזיקה, זה היום כבר לא, יש לי בשפע אומנים וזמרים, ואני לא מדבר עכשיו על בינה מלאכותית, שאולי נעשה על זה פרק נפרד, מה היכולות של זה, זה באמת לא כולם... אנחנו פשוט, אני לצורך העניין פחות או יותר משחק עם זה פה ושם, ואני גם משתמש בזה ביצורות שלה. גרמן אלוף הבינה המלאכותית. אתה מחמיא לי, אבל אחי, לא צריך ללכת רחוק. ג'ינגל שלנו, באינטרו ובסוף, הוא נכתב על ידי בינה מלאכותית, תסלחו אותנו על זה, אבל אנחנו מוגבלים בזמן, וזה באמת בא לפתור הרבה בעיות, אבל עם כל זה, זה מביא שפע של הרבה, שוב, נעשה על זה פרק לפרד, אז לכן אני לא רוצה לתת יותר מדי ספוילרים, אבל שורה התחתונה שעם כל השפע הזה, באמת הגיעה ההשפעה על המוזיקה באופן כללי, ואתה כבר, אתה פשוט פחות רעב, פחות צמא. יפה, דוגמה יפה נתת. אז אתה מחפש משהו טקסט, אתה מחפש אם זה מוזיקה טורקית, אם זה מוזיקה אורגנית, אם רבית פלוטניק יש לו משהו להגיד מחוץ למיקרופון על הבמה. נכון. אגב, מה הדוגמאות? סתם בוא נמחיש את זה, כי רק זרקנו את זה כעובדות. נכון, מקודם דיברת איתי על זה ששנות ה-30 בן אדם הולך לשמוע מוזיקה, הוא הולך לשמוע את זה, הוא צורך את זה כאירוע תרבות, הוא לבוש בחליפה, הוא לבוש יפה. כן. גם, אנחנו מדברים על אירופה כמובן, וגם מי מופיע לו? גם בארצות הברית, עד היום. עד היום הולכים ומתלבשים לקונצרטים של התזמורות הקלאסיות בחלפה, זה רק... כאילו אתה לחתונה. אצלנו זה תרבות קרוקס. כי נכנס קצר, אבל כן, אתה יודע, אז שם הולך בן אדם, צורך בעצם, כרגע הוא צורך תרבות, וצריך לצורך אותה. אגב, גם תסכים איתי על זה שככל שאנחנו הולכים עם העולם אחורה, היה לו פחות ציניות, היה לו הרבה יותר רצינות. אתה רואה אנשים שכתבות עם אנשים לפני 20 שנה, וזה לפעמים נראה נלעג היום, אני לא מדבר לפני 50, ו100 לפעמים, 100 אין לנו איזה, אבל יש הקלטות, אנשים היו הרבה יותר רציניים, כאילו כל דבר היה רציני, ואם מוזיקה היא דבר רציני, תגיש לי אותה בצורה רצינית, ממש לא בצורה מגניבה, קול, שואו, אז לא, כאילו אולי שואו זה כן תהיה מילה, אבל שואו ברמת וואו, תיתן פה הופעה מטורפת, וככל שהמוזיקה הלכה והתקדמה, כמו שאמרנו, נגיד לפני 100 שנה יצירות קלאסיות, וג'אז כן תפס, אני חושב, בשנות ה-40 הוא היה חזק אולי ג'אז, ואחריו זה חזק עד היום, אבל תמיד זה, ואפילו במובן מסוים רוק, בשיא שלו ב-80, ב-90, למרות שזה היה מאוד פופולר, אבל זה עדיין היה לא מיינסטרים, כאילו זה עדיין היה אנדרגראונד, כמה ג'אז, והיום, ולא יודע, אולי פעם, מוזיקה קלאסית הייתה כמו רוק, לא הייתה לך פשוט, נכון, ממש רוק, 15 זה לך סגנון מוזיקה אחרת, לפחות באירופה. אגב, פרנק סינטרה, אני חושב שהוא מאוד, היה לו איזה משהו להגיד, הוא הקים את האף על ביטלס שקמו, אתה יודע, בזמנו, וכאילו, הוא לא היה חי ובועט כשהביטלס קמו, אבל הוא היה חי, אולי לא בועט, אבל חי. והיה לו משהו להגיד שכאילו, בוא'נה, מה זה ההוזלה הזאת של מוזיקה? אנחנו מתקדמים לשנות ה-70, ועוד יותר,
עכשיו, כל אחד רואה את זה בעין אחרת, האם המוזיקה הולכת קדימה, או שדווקא הולכת אחורה. תמיד דור קודם יגיד לך שפעם היה עין ישן וטוב ואיכותי, והיום הכל מסחרה. ומצד שני, יהיה דור חדש שיגיד לך, תשמע, אני לא יכול, איך אמר לי איזה חבר מתופף, פעם שמתי לו שיר של, סתם ישבנו, מתופף מקצועי, ושמתי לו שיר של סיימון אנד גרפנקל, של לה לה לי, לה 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 לה, The Boxer. ואם אתה זוכר, יש שם לה לה לה, צליל של פיצוץ. ככה חשבו בשנות ה-70, בתחילת שנות ה-70, בשנות ה-70 המוקדמות, שזה מגניב. הוא אומר לי, תשמע, אני לא יכול, זה בלתי נסבל לאוזן. ואני דווקא רואה בזה את הקסם. אני כן יצדד את דעתי שאני מאוד אחד של מעריך דברים ישנים, ושמעתי דברים ישנים. וזה מעניין, זה תרבויות, זה גישות שונות. אתה תמיד, אגב, בכל ז'אנר, ואני אומר את זה כאחד שעבר כמה ז'אנרים, אחד הדברים המעניינים בסוף שאתה רואה, אין כל חדש תחת השמש. בכל ז'אנר, אנשים טוענים את אותם טענות. הייתי במוזיקה ערבית, נגיד, של המקאמים, ושם פתאום אנשים אמרו לך, תשמע, פעם הייתה מוזיקה טובה, לא היה מלא מסחרה, אבל היו אנשים ששרו מהלב, יין ישן, כל מיני שמות כאלה, זורקים לך, אומרים לך, תשמע, היום יש מלא מקצוענות, אבל זה איבד את הקסם. שמעתי גם חזנות, אתה יודע, אשכנזית, יוסלה רוזנבלט, אם שמעת פעם את השם, ואותו דבר שמעתי שם, וזה ציבור שונה לחלוטין שאומר את אותו הדבר. ברוק אנשים אומרים את אותו הדבר, בהמון דברים אנשים אומרים, אגב, לא רק שוב, לא רק במוזיקה, וזה דוגמה יפה לאיך תרבות ומוזיקה נפגשים, קשורים, משפיעים. בוא ניתן דוגמה מאוד בולטת שאמרת לי, דיברנו על זה, הייתי צריכה בשבת, ואמרת לי פעם היית מוערך, רק אם אתה מייצר מוזיקה טובה, היכולות הווקליות שלך הן מטורפות, וזהו, אין פה הנחות. וההשכלה ההשכלה המוזיקלית שלך צריכה לעמוד ברף מאוד גבוה. מאוד. ופתאום קמים לך היום. אתה לא יכול להיקרא, היה רק מושג כאילו מוזיקאי. נכון. כל השאר... אומן, מי אמר אומן בכלל? אתה יודע, אומן. פתאום קמים לך אנשים, שבעצם, נגיד, הם הורידו את הרף בהיבט של ההשכלה המוזיקלית. הם הורידו את הרף בהיבט של יכולות ווקליות. אגב, סתם אני אתן לך דוגמה על דר סטריט, המטורפים והמדהימים. הסולן שלהם, אם תיקח נטו את היכולת הווקליות שלו, מה היא? נשמע כאילו סיים פקט סיגריות, וכן, ועכשיו הוא מחליט לדבר למיקרופון, ואנשים, אגב, ודווקא בתקופת הרוק, כאילו, שנות ה-80 והגאנז אנד רוזס, יש לו לאקסל, אקסל קוראים לו, נכון? עם היכולות הכל המאוד גבוה. מדהימות דווקא, הוא היה מגיע לגבוהים. נכון, אגב, אבל גם על זה יטענו לך אנשים שדוגלים בתרבות הישנה. שהוא צורח, שהוא סתם צורח. כן, מה אתה צורח? אין לך קול יפה בכלל. כן, מה אתה צורח בקול צרוד? אגב, בכלל, צרידות בקול. צרידות בקול, זה לא דבר שהיה מקובל. בא הרוק והכניס את זה כקטע, והמטל הכניס את זה עוד יותר כקטע. חבר'ה, אנחנו זורקים לפעמים כל מיני מושגים שמישהו אולי לא מכיר רוק, או לא מכיר רוק מטל, יגיד על מה הם מדברים, אבל הרעיון הוא מובן, הרעיון הוא שבעצם התרבות הרבה יותר שינתה את המוזיקה לכיוון של, וואו, תמכור לי איזה משהו שבעצם מדבר אליי, גם לאופי שלי, כאילו בצורה חזקה, שיהיה רחוק מאוד מהשכלה פורמלית של מוזיקה. אני חושב שבישראל לפחות, אני לא מכיר ארצות אחרות, אני אדבר בשם ישראל, המוזיקה הפורמלית, הגישה הזאת של מוזיקה, הערכה למוזיקה באשר עם מוזיקה, נשארה בלהקות צבאיות. אתה עד היום לא תתקבל ללהקה צבאית. וואלה. כן, כן. כי זה מערכת, כי זה מסודר. עידן רייכל המדהים והמטורף, עם כל הכבוד, בלהקה צבאית לא נתנו לו לשיר. כי היכולות הווקליות שלו הם לא בשמיים, הוא לא נולד עם איזה רמקול בגרון ואיזה מגבר ואיזה תיבת תהודה מטורפת ששולחת את הקול שלו לא יודע לאן למרחקים. אמרו לו, תשמע, אתה מוזיקאי טוב, תהיה קלידן. זה הכל. והוא רק דוגמה אחת לכל מיני אנשים שהם לא התקבלו ללהקות צבאיות, ובעצם אחרי להקות צבאיות הם פרצו בענק. עידן רייכל מספר, אתה יודע, בקטנה עוד מזמן, שלקח לו זמן להיפתח ולשיר ולהאמין בקול שלו. כאילו תמיד האמין, אבל כאילו פתאום שזה ימכור. אל תשכח, בהתחלה הוא עשה פרויקט, בעצם אני המלחין, כי הוא היה בנעליים האלה, במשבצת הזאת, והתרבות השתנתה, פתאום אנשים אומרים לך, וואי, דווקא אני אוהב את הקול השקט שלך, הלוחש שלך, אולי חצי מדבר שלך, אני אף עליו, אתה מבין? וזה יבוא מישהו אחר להגיד לי, תשמע, כאילו... או סתם לוחש. הבוחן של הלהקות צבאיות יושב ויגיד לי, תשמע, היכולת הווקלית שלו לא מספיקה, וזה שינוי מטורף שקרה כן, אתה יודע, אני חושב... במוזיקה, בהקשר של תרבות, כן. אני חושב, מה הטריגר? מאיפה זה הגיע בדיוק? סתם אנחנו כבר מדברים. אתה מכיר? כוכב נולד וכאלה? אתה מכיר את כל לא, כן.
נכון ש... אגב, גם התוכנית עצמה עברה שינוי. בהפקה, כן, אבל בהפקה, אולי פעם זה לא היה ככה, אבל באחרונים שאני ראיתי, כוכב נולד, כאילו הכוונה גם כל ה-The Voice ו-American Idol, כל מה שהוא. ההפקה משתדלת ממש, לפני שהיא מראה את איך מתמודד שר, היא מראה את הסיפור שלו. נכון. מאיפה הוא בא. נכון. ובדרך כלל, ככל שזה מרגש ששמים לך כזאת מוזיקה. כן, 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 כן. תקשיב, אנחנו... משהו ממש עצוב כזה, שאם זה יש... אנחנו בדור של ריאליטי. מה לא ריאליטי? לא מעניין. אגב, פה אני שוב, אני מצדד, אני מדבר בשם עצמי, מוזמן כל מי שרוצה לחלוק עליי, אני מאוד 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 סולד מהתרבות הזאת ספציפית של ריאליטי, כי אני ראיתי, אתה יודע, אני לא אגיד את מי ראיתי, אבל ראיתי עונה אחת של אחת התוכניות, בהדיקות. כולם אמרו לי, אתה חייב לראות, אתה מבין משהו במוזיקה, תראה. תקשיב, אני עד היום זוכר מתמודדים אחד-אחד, 3 מתמודדים שלא עברו אפילו את שלב האודישנים, והם היו יותר מקצועיים בפער מהשופטים שלהם, ואחד אפילו הניח את המיקרופון בזעם, הוא אמר, אין לכם אפילו את היכולת לבקר אותי, הוא שר שיר מאוד מורכב של גאנס אנד רוזס. ופשוט, אתה יודע למה? כי הם היו אנשים בני 40, לא הכי יפים, לא עם סיפור שובר לב, באו עם איזו משפחה, הם פשוט יודעים לעשות מוזיקה טוב ולשיר טוב. אחד שר לד זפלין, שוב, זה לא פופולרי, זה לא ריאליטי, זה לא עכשיו משהו ששובר קופות, אבל איזה ילד בן 17, שקצת היה נדמה לאיזה מישהו שעכשיו, אתה יודע, וואי, איזה סיפור מדהים יש לו, וואו, מה עשו ממנו? אני מאוד קשה לי עם התרבות הזאת. אני עדיין קצת, בוא נגיד בחתך הזה, בין פה לשם, אני אתן להעריך, אני רוצה להגיד לחבר'ה, אל תשכחו, בוא נעריך קצת מוזיקה, וזה דומה מתקשר בפרק הראשון, אתה זוכר, אמרתי שכחלק מפודקאסט על מוזיקה, אנחנו גם אולי נדבר דברים שאולי יבקרו חלק כאילו ביקורת על חלק מתהליכים מוזיקליים שקורים היום. לי קשה עם זה, מה דעתך? אני מסכים, אתה יודע, אני רוצה לעשות אפילו ניסוי כזה, כי הרי מצחיק הוא שהמוזיקה זה כלי ואמצעי כל כך חזק, שגם בהפקות האלה הם משתמשים בו מלא, בשביל להקצין את הסיפורים האלה על ידי ליווי, והם שמים כזה מוזיקה בדרך כלל מאוד. נכון, היום כל פיפס מלווה במוזיקה, שחשבו מאחורי האנשים מלחינים, מה התחושה שתרגיש? סתם נעשה ניסוי, מוש. אני לא יודע אם זה יעבוד. כן, עושה. אני רוצה שתספר איזשהו סיפור. זה יכול להיות סיפור ניטרלי. כמה משפטים. ואנחנו ננסה ללוות את זה במוזיקה, שהיא קצת יותר... הבנתי, תואמת. אתה רוצה להראות אני רוצה בכוונה דווקא לעשות שזה סיפור ניטרלי, ואתם תבינו. ועדיין המוזיקה מאוד משפיעה. אולי אני טועה, כן. בוא נלך על סיפור שובר לב נגיד. לא, אז זהו, זה יכול להיות סיפור ניטרלי. כן. עלי, איך עבר אליך עד היום? מתי התעוררת אותה? פשוט. קמתי בבוקר, ופשוט החלטתי להכין לי חביתה. אמרתי, אני כן אשים עגבניות, אני לא אשים עגבניות, שמתי עגבניות בסוף. כי אמרתי, תשמע, החיים פעם אחת, מה, לא נתפנק? בין לבין אמרתי, תשמע, היום יפה היום. בוא נצא לטבע קצת. יצאתי לטבע, היה נחמד. אבל אני אגיד לך את האמת, היה קצת קר בשלב מסוים. יפה, מוש. סיפור מעניין. עכשיו בוא, תמשיך את הסיפור. ראיתי מעונן, אמרתי, תשמע, נשאר, נלך, חיכיתי לאיזה חבר. אני אגיד לך מה, נראה לי מזג האוויר ממש מתקרר, ואמרתי, אני אקפא מקור, כאילו. אז יצאתי, הלכתי הביתה. זהו, ודיברנו להכין את הפודקאסט, נגיד. קצת התמהמנו עם זה, התעכבנו. אויש. חבר'ה, כמובן זה דוגמה מאוד מאוד מוקצנת. הסיפור שסיפרתי הוא לא כל כך מעניין, אבל הנגינה של גרמן, הכי היקר, הייתה מדהימה, כי פשוט שינית את כל האטונציה של הכל. אתה יודע מה גרמת לי לדבר אחרת אפילו. לא רק זה, אני הפכתי את הסדר היום שלך אולי במובן מסוים שמח למשהו שיותר... נוגה, כן, ולא הלך לנו וזה, ובהתחלה היה טוב. אתם מבינים עד כמה זה אמצעי חזק. אז בחזרה לכל התוכניות הריאליטי האלה, אני חושב שהם יצרו מין תרבות כזאת שבסוף יצא, הרי בסוף החבר'ה האלה, חלק מהם יצאו, ובאמת יצאו כאילו לעולם וממשיכים בקריירה שלהם כמוזיקאים, ועדיין החבר'ה, מי שזוכר אותם עד מאז, אבל עדיין זוכר את הסיפור מאחורי. תיקח היום ימי מלחמה ממש. כמה
מילואימניקים יש לנו מדהימים, ואני בטוח שחלק מהם הם גם מוזיקאים, כמו עקיבא, נכון? נכון. עידן עמדי, לא מדבר, כן. וזה פתאום, כל השירים שלהם, ברמה שזה מקבל משמעות אחרת, פתאום אתה לא רק שומע את השיר, אלא אתה מרגיש את דרכו, את הבן אדם. ופה, אני חושב שזה דווקא צעד הטוב. כי נכון שזה לא משחק לטובת אותם הווגנרים, שהיו מרשים לעצמם דברים בין היתר, כי הכישרון שלהם אפשר לכתוב כל מיני יצירות כאלה, שחיפו על כל החטאים, ועדיין שפחו אותם ויללו אותם, למרות, או אפילו לא התייחסו לאיזה בני אדם הם, כי הם הגדירו אותם דרך המוזיקה שהם יוצרים. היום, התרבות הזאת, היא כבר לא קונה את זה. זאת אומרת, זה לא מספיק לי שאתה שר מדהים, כמו זוהר ארגוב, או איזה פרדי מרקורי מלהקת קווין. אני רוצה לדעת מי אתה. ואם אתה בתור בן אדם לא מעניין אותי, אז סלח לי ידידי, מה שאתה עושה פה קרקס, יש לי מלא בטיק טוק. אני מעביר, אני שם לי איזשהו פילטר של מי שר טוב, ושלא לדבר על בינה מלאכותית שבוא נודה. מחליפה את כולם, אתה כן. אי אפשר לגרום לה לשיר יותר טוב מהרבה אנשים. תגיד לי, זה היבט אחד מאוד יפה. זה דווקא, זה כן, זה מצד אחד זה הוריד את הרף מבחינה מקצועית וטכנית, אבל מצד שני זה העלה את הרף, שאם אתה רוצה להתפרנס, או להיות כאילו פופולרי היום בעידן, אתה צריך להיות בן אדם, לא רק שמעניין במובן הזה של איזשהו סיפור, אתה צריך להיות אמיתי, כי בסוף בוחנים אותך. לעומת פעם, שזה פחות רלוונטי. זה החידוש שלי. מעניין. דווקא הסכמתי איתך על הכל עד המילה אמיתי. כי דווקא אני אהבתי את זה שפעם אנשים עלו לבמה, וממש לא אכפת להם. לא אכפת להם מה אתה חושב עליהם. גם לציבור לא אכפת מה אתה עושה, וחלקם אמרו שהם ניגנו רק בשביל עצמם, וכל השאר היה טעות שהתפרסמה עליהם המוזיקה. נכון, כל מיני מלחינים קלאסיים למיניהם. היה איזה סיפור, לא זוכר על מי. הוא בכלל הלחין איזה ילדה בת 11 ענייה, מי זה היה, באך או בטהובן או שופן, לא יודע מי. הלחין איזה משהו, ובמקרה, אתה יודע, זה נהיה סונטה לאור ירח, נכון? זה הסיפור אחרי מאחורי סונטה. הלחין איזה ילדה בת 11 ענייה, כאילו, הוא בכלל לא כיוון אליך, אתה לא מעניין אותו בכלל. זה כאילו כנות יותר מדי בועטת, נכון לפעם. לא ניסו להצטער יפה. אתה יודע מה, גרמן? אני חושב ניתחנו די יפה, הקפנו ממש לעומק את ההבדל התרבותי, נגיד, בהיבט של ממד הזמן. זאת אומרת, עד כמה ממד הזמן השפיע כתרבות על מוזיקה. משה, דיברת, לפני זה הזכרת את ביטלס, כדוגמה למשהו שאתה חושב שאולי פרנק סינטרה אמר, מה זה המוזיקה הזאת? נכון, ביטלס, תקשיב, הם נחשבים מהפכניים, כאילו בתחומם, וזה מדהים, זה מדהים לראות הסתכלות תרבותית, שאנשים שהיום הם מוסכמה, כאילו אף אחד לא מערער על ביטלס, ביטלס הם הקדושים, עד היום, אתה אומר. בוודאי. אותם לא שפטים בתור בני אדם. אגב, יש גם על זה טענות. יש גם על זה טענות. פתאום קופצת לך כתבה של, היי, אתם יודעים שג'ון לנון עשה כך וכך, וזה וזה עשה כך וכך, כי בוא, חגיגו בזמן הזה, חגיגו הרבה, היה משהו סמים ורוק'נ'רול, כאילו היה הרבה דברים שהיום לא היו מתקבלים בעין יפה. זה דבר, זה נושא ידוע מאוד, באמת. ואז זה לא עניין אף אחד, כי כאילו, אמרתי אלטון ג'ון, סליחה, ג'ון לנון, ומה שמקארטני, פשוט הם פנומנליים והביאו מוזיקה לעולם. עכשיו, ואז לרלרו עליהם ואמרו, תשמע, הם מוזילים את המוזיקה, הם מלכלכים אותה, הם מוסיפים לה מעלה לכלוך, היא לא מהוקצעת מספיק, היא לא מספיק חתוכה ומסודרת, וכאילו נראית כמו איזה גינה, אתה יודע, גינת בוסטן של איזה, לא יודע, מלכת אנגליה. גם הקלטות שלהם היו כאלה, היום הייתי אומר במובן מסוים כאלה ראשי רקע. ראשי רקע, הגיטרה מלוכלכת, הדיסטורשן מלוכלך, ומה אני בא להגיד? זה באמת, ביטלס אגב הם דוגמה מעולה, כי ביטלס הם באמת כאילו, אם המוזיקה עוברת לאט לאט טרנספורמציה ושינוי, אז ביטלס לקחו את זה בבת אחת, בתקופה של הביטלס זה היה 5 צעדים קדימה, כאילו דקה לפני הביטלס התנגנו במקסימום בלדות, כאילו אם לא היה מוזיקה קלאסית או ג'אז או בלוז, היה מקסימום בלדות, ופתאום בא ביטלס ובועט לך, אתה יודע,
פרוץ לגמרי, אז זה מטורף וזה מדהים. עכשיו, אני אתן וידוי קטן בעיניי, הביטלס הם אבני יסוד הכי גדולים שיש. של מוזיקה מודרנית. אני אף עליהם, אני חושב שהם יצרו הכל. ואפשר לתת דוגמה שלהם, כמה היא... גם מבחינת מבנה הלהקה, תופים, בס, גיטרה. תופים, בס, גיטרה. שעד היום, בכל הלהקות חתונה, ואפילו להקות שמלוות את האומנים, זה פחות או יותר הכלים שאתה פוגש. בגדול הם השלד של המוזיקה, של רוב המוזיקה שעדיין קיימת היום, הם השלד. כמובן ששלד זה רחוק מגופה שלמה, ומאז המוזיקה התפתחה אינסוף, אבל הם השלד, הם עדיין השלד. ואגב, אני לא מדבר על ההתנהגות שלהם, שוב, אני לא נכנס למה הם עשו מאחורי הקלעים, אני מדבר על הבמה. אם זה לצרוח, אתה יודע, יש עליהם קולות, וכאילו, הם צורכים עד 0 גרון, אתה יודע, כאילו, ב-Hey Jude, אתה יודע, פתאום הוא צורח שם, וזה מקובל, כאילו, ועד אז זה לא היה מקובל, ואני מדמיין את כל האנשים השמרנים שלו, אז אומרים, מה, זה לא מנומס איך שהוא צורח למיקרופון. מבחינתו, זה בסדר גמור. זהו, זה הבדלים של מוזיקה עד כאן, ואנחנו יכולים לתת, אתה רוצה לתת דוגמה של שיר של ביטלס? כן, אני רוצה לתת דוגמה, וזה מה בזה אנחנו נסיים. אבל לפני זה הייתי רוצה לעשות איזשהו סיכום קטן. אז באמת שהיום יצא לנו לדבר יותר באופן שיחה פתוחה, וזה אפילו לא תיאוריה. נכון. זה נטו מחשבות, ודאי. נכון, כל מה שנאמר פה זה לגמרי סובייקטיבי, חבר'ה, תיקחו אותנו עם כפית. אבל אתה יודע, זה תואם למה שאמרנו בתחילת הפודקאסט, הצערנו על זה שכאילו אנחנו דווקא נדבר על הדברים, על המחשבות שהולכות עם אנשים, שאין להם אף שפיטה, כי כאילו יש עובדות, ויש מחשבות, ויש תחושות, ואתה יודע, בא בן אדם ואומר לך, תשמע, זה התחושות שלי, אז זה התחושות שלו, ואין לי ממה להתחיל. אתה יודע, לפעמים אני אתן לך, גרמן, אולי תזדהה איתי על קצה המזלג, כי זמננו הולך ומסתיים. לפעמים אנשים באים בהפוכה. יש היום הרבה יהירות, אבל לפעמים אנשים רואים אותי ואומרים, תשמע, אתה מוזיקאי, לא נעים להם להגיד לי שכאילו, אתה יודע, למרות שכאילו המוזיקה הזאת והזאת היא לא מטורפת, אבל היא מדברת אליי. היא לא מורכבת מוזיקלית, היא לא משהו מתוחכם מוזיקלית, אבל היא מאוד מדברת עליו, והוא כאילו אומר את זה בחצי התנצלות, כאילו הוא עובר על איזה חוק ויש לו איזה חטא, ואני אומר לעצמי, מה אתה מדבר? זה עושה לך טוב, זאת המוזיקה שלך, מה זה מדהים? יותר מזה, לפעמים אנשים מתנצלים על זה שכאילו, תשמע, אני לא מוזיקלי, אבל אני מאוד אוהב מוזיקה. הדברים לא קשורים אחד לשני, זה באמת סובייקטיבי לחלוטין, בן אדם יכול כאילו... באמת, יש דברים שאנחנו לא בכלל נכנסים אליהם, אנחנו רק מנגישים אותם לשיח. כן, אבל אתה יודע מה מעניין אותי מוש? מה בסוף, האם בכלל אפשר, אתה בתור אומן או אפילו תעשייה שלמה יכולה לענות דעה כללית של בן אדם שאילולי היו... ברור. אני מבין מה אתה הולך. כן? אולי זה נושא לפרק נפרד. בוא נגיד רק על קצה המזלג, שאני לא חושב שזה דעה של בן אדם אחד, אני חושב שכולנו מושפעים. כן, יכול לנצל את הבריאות בגרשיים של אדם שאין לו אולי רקע כזה עשיר במוזיקה, והוא לא שמע כמוך כל כך הרבה, ולפשוט להשפיע. ברור, זה מה שקורה. זה מה שאתה אוהב. זה מה שקורה אגב בכל התחומים, לא רק במוזיקה. אתה רוצה נעשה על זה פרק? יאללה. על השפעה של מוזיקה. אגב, אנחנו נדבר בפרקים הבאים, זה היה רק נגיעה אחת על תרבות ומוזיקה, איפה הם מפגשים, כי הפודקאסט שלנו, שוב, להזכיר, הוא לא פודקאסט של תיאוריה מוזיקלית, למדריך לנגן החדש, רוצה ללמוד גיטרה, או רוצה להבין, לא, ממש לא, ממש לא. פשוט בפרק הקודם כן דיברנו, קצת התייחסנו לטרציות ומקאמים, זה כן היה שם איזשהו תיאוריה מוזיקה, אבל זה מבנה המוזיקה. אתה אומר שזה היה נדרש בשביל גם להבין את התמונה הכללית, כן היה, השחלנו קצת תיאוריה. אנחנו מדברים איפה המוזיקה נוגעת בחיים. לא לעשות את זה יותר מדי. נכון. אנחנו מדברים איפה המוזיקה נוגעת בחיים, וכאילו, אמרת יפה, היא נוגעת. ועכשיו, כמו שהכתבנו לסוף, שיר של ביטלס. אגב, דווקא הוא שיר לא בועט. הבעיה שלי, מה? הוא שיר לא בועט, הוא לא דוגמה לשיר לא בועטים שלהם. נכון, כי זה שעה כבר שעה 10 אצלנו, בלילה, לא בבוקר, ואז אנחנו לא רוצים גם להעיר את השכנים. ואני חושב ואתה יודע מה הבעיה שלי, מוש? שאני אף פעם לא זוכר את המילים. שאני אעזור לך? אפילו שירים שלי. אז קח את זה. אוקיי, מאזינים יקרים, לצערנו הרב, אתם לא תשמעו אותנו שרים. מן הסתם מי שרואה אותנו ביוטיוב, רואה אותנו עכשיו שרים כמו באקווריום, פותחים את הפה, אבל מוזיקה לא יוצאת.
וזה כי יש את העניין שקוראים לו זכויות יוצרים, שאנחנו עוד לא בדקנו אותו לעומק, לא הספקנו לעשות זאת, ובאמת אנחנו רוצים לעשות את זה במסגרת של עוד פרק בפודקאסט, אולי אפילו להזמין מישהו שבאמת מבין את העניין בנושא הזה, אבל עד אז אנחנו לא רוצים לקחת את הסיכון ולהעלות פרק שבו מושמעת יצירה שיש מן הסתם יש עליה זכויות יוצרים, אז לכן בשלב הזה אנחנו אומרים לכם להתראות עד לפרק הבא, ומקווים שברגע שהעניין הזה ייפטר, אתם כן תשמעו אותנו שרים ומנגנים, או במסגרת של הפודקאסט, או אולי אפילו במקום נפרד, בערוץ נפרד, אבל בכל מקרה אנחנו מאוד מאוד אוהבים לעשות את זה, כי אנחנו מדברים הרבה על מוזיקה, אבל בסוף אנחנו גם יוצרים ואוהבים ליצור אותם, ומאוד מאוד רוצים שתשמעו אותנו שרים ומנגנים. אז תודה רבה, ונשתמע בפרק הבא.